תקשיבי, במרכז קליטה, למדתי בבית ספר יסודי, ואני זוכרת יום אחד, המורה דיברה על ציונות, ובהתלהבות, והוציאה תמונה של איזה איש עם זקן שחור, ואני נורא התרגשתי, נורא התלהבתי, וצעקתי מהמקום שלי, או, זה דוד שלי, that's my uncle. זכרתי את התמונה שלו מהקיר עם הקרובי משפחה בלונדון, אצל סבתא בבית. הסתכלה להם, אמרה לי, זה הרצל יקירתי. הילדים צחקו, ואני נעשיתי אדומה כמו אדומה. אבל, לרבות השנים, ולפני מספר שנים, עברתי על עזבונה של סבתי, זכרונה לברכה, ואני רוצה לספר לכם. לא דמיינתי, וזאת לא הייתה אגדה, ואכן הייתה תמונה של הרצל על הקיר של סבתא שלי. אבל הוא לא דוד שלי. This is a homecoming song for the Americans. Misty taste of moonshine, teardrops in my eyes.